קודם כל, קודם כל. 24 שעות. תקשיבי, תקשיבי. אני כבר לקחת דברים ולקחת משפט. יש לזה כמה תשובות. כן, כן, קודם כל זה רק שורת לימוד אחת. קודם כל, זה כמו בן אדם שהוא מאוד רעב. אבל כמה שהוא אוכל, זה יותר טוב. כאילו, גם אם תביני קצת, זה נתן לך הרבה שכל. זה לא שרק אם הבנת את הכל. גם אם הבנת קצת, זה נתן לך משהו. בתכלס. כל דבר זה נותן לך. דבר נוסף, בסופו של דבר יש איזה פואנטה. שאם תופסים אותה, מבינים הכל. זה המזל. זה לא שזה אין סוף. יש סוף. יש אבל איזה משהו בתורך, זה כמו מצפן, שבסוף מקבלנים אותו והוא ננעל, וזה רץ עד הסוף. זה כמו מגנט כזה, שאתה צריך כאילו לכוונן אותו, ואם שמת אותו ישר, עכשיו הוא אוטומטית נמשך. אתה צריך לכוונן אותו, אומר, אה, סיכוי, אבל כאילו יש פה טריק כזה, יש פה קאש. יש פה איזה קונספט ש...